Shalom everyone. Boker tov. Good morning. Let's just take a call of hands. How many are non-Hebrew speakers? Ooh, okay, so we'll see what we do here. But you do have those earphones. So good morning. Thank you, Yonatan. Two corrections. I was a fighter in Sayeret Matkal. I was an officer in another unit. And secondly, we're not considering the PhD. There's going to be a PhD, and the interdisciplinary center is going to become Israel's first private university. So I also good morning to Boaz Ganor and to former Defense Minister Bogi Yaalon. אני אדבר בעברית ובחלקים אולי גם באנגלית. אני רוצה היום להקדיש את השיחה לשתי אסכולות ששוררות. עכשיו, בשבועות האחרונים דובר בתקשורת על ויכוח או עימות חריף כדברי הפרשנים בפורומים ביטחוניים מסוימים. הוויכוח האמיתי הוא בין שתי גישות. גישה של ניתוק מגע מול האויב, או גישה של ליצור מגע רציף מולו, כמו מעין מקסחת דשא. לנתק מגע ולהרוויח שקט רגעי והתעצמות של האויב, או ליצור מגע רציף ולקבל ביטחון ארוך טווח. חשוב לי להבהיר בצורה הכי ברורה, בשכונה שלנו מי שלא מכסח את הדשא, הדשא מכסח אותו. ואני רוצה להסביר את זה קצת בהסתכלות היסטורית. אנחנו עכשיו מציינים 25 שנה לאוסלו. אני רוצה לסרטט איזושהי תזה של מה עומד מאחורי כל אחת מהגישות. למעשה, האתוס ששרר במדינת ישראל במשך עשרות רבות של שנים מקום המדינה הייתה גישה מאוד התקפית, פעולות תגמול בשנות ה-50, גם קצת ב-60, בשנות ה-70. לי נדמה, ואין לי הוכחה לזה, אבל לי נדמה שרבין, כשהוא בחר ללכת לאוסלו, זה מתוך מסקנה פנימית שלו, ש מדינת ישראל לא בנויה או אין לה את הכוחות לעימות מתמשך, גם אם הוא בעצימות נמוכה. ואני רוצה לקשור את זה ללבנון של שנות ה-90. בשנות ה-90 ישראל שהתה בלבנון באופן רציף אל מול אויב החיזבאללה, שאני זוכר היטב את אויב החיזבאללה של שנות ה-90. אני לא מזלזל בו, אבל הוא בוודאי לא היה איזשהו אויב שראינו אותו כבעיה אסטרטגית. ולמעשה הנוכחות של כמה מאות, אולי אלפי לוחמים, לא הרבה, באופן שוטף בלבנון, נועדה לכסח כל הזמן את הדשא, לא לתת לארגון הקטן הזה והחלש לצמוח. ולכן יצאנו אליו, לבסיסיו, למערבים, לפעולות, וכל הזמן שמרנו אותו במגננה. אני ממש זוכר את הקשר הטקטי אפילו, כמפקד פלוגה, שכשבאתי לאזור מסוים, נניח ריחן או אישיע או בגזרה המזרחית, שם הרביתי לפעול, אחרי פעולה שבה היו נהרגים מחבלים, זכינו לכמה חודשי שקט בדרך כלל, מוצבים כמו ריחן, רזלן, סוג'וד. לעומת זאת, היה לי בנפיט של לראות את ההשתנות של ההתנהלות הישראלית בלבנון, כי אני לא שהיתי באופן קבוע בלבנון, אלא באתי במגלן מיחידה בדרום, והיינו באים, עושים פעולה ויוצאים. ומה שראיתי זה שעל פני אותם שנים התבצרנו יותר ויותר עם עוד שכבות של בטון. אני ממש זוכר בעין היה מוצב שנקרא ריחן, שבתחילה היה מוצב רגיל, ולאט לאט, כל פעם שביקרתי, הוא נהיה מבצר יותר גדול ויותר חזק. אלא מה, שפסיכולוגית, כשאתה מתבצר בשכבות של בטון, הנטייה
לצאת לפעולות היא יותר מועטה. זה משהו פסיכולוגי טבעי. ולכן החלה תנועה לכיוון ניתוק מגע. ניתוק המגע בא לידי ביטוי בשנת 2000, כשמדינת ישראל יצאה מלבנון, ובעצם אמרנו, זהו, אנחנו מנתקים מגע. באותה תקופה, בעצם הכל בסדר, בין 2000 ל-2006 לא הכל בסדר, חטפו לנו באמצע חיילים, אבל אנחנו בישראל, חיזבאללה בשלהם, אבל אז נפגשנו בחיזבאללה אחרת לגמרי. חיזבאללה של 2006 היא אינה חיזבאללה של 2000, זו חיזבאללה שהתעצמה ברבבות רקטות, בנונטט, ביכולת לחימה מוגברת, ושילמנו מחיר מאוד כבד ב-2006, במלחמת לבנון השנייה, על אותו ניתוק מגע. עכשיו, כשהיינו בלבנון, נדמה לי קצב נפילת החיילים, וסליחה על הדיבור במספרים, אבל אין מנוס, היה כ-15 עד 20 חיילים בשנה, כמדומני, נפלו. ואז הגענו למלחמה ושילמנו, אני לא זוכר את המספר, מישהו יכול לעזור לי, כמה נפלו במלחמת, נדמה לי 140 ומשהו. שילמנו ריבית על העניין הזה. ואז עוד פעם ניתקנו מגע. למעשה, מ-2006 ועד היום, אנחנו בניתוק מגע מלבנון, מחיזבאללה. ולמול עינינו, חיזבאללה עשתה עוד סדר גודל של שדרוג, היום אנחנו מדברים על 130 אלף רקטות, פריסת נונטט בכל לבנון. מאידך, אנחנו כן קונים בינתיים שקט, צריך לומר את זה. זאת אומרת, יש יתרונות וחסרונות, יש לך שקט כרגע, אבל אתה פוגש אויב הרבה הרבה יותר חזק בפעם הבאה. בואו נסתכל על יהודה ושומרון. באוסלו התנתקנו מאזורי A ו-B, יצאנו, הוצאנו את החיילים ועשינו מיקור חוץ לביטחון שלנו, ואז נפגשנו באינטיפאדה השנייה. הרי עד 93 עבדנו בשיטת מקסיכת הדשא, לא היינו שם, לא אפשרנו להם. מה זה מקסיכת דשא? זה אומר באופן יומיומי, אני לא אומר סיזיפי, כי סיזיפוס לא הצליח במשימה, ופה כן הצלחנו במשימה, אבל באופן כמעט סיזיפי, באופן יומיומי, לעצור מחבלים, לחקור אותם, לעצור עוד 4 מחבלים, לחקור אותם, ולמנוע צמיחה של כוח שאחר כך מכה בנו. אז בין 93 ל-2000, זה 7 שנים של ניתוק מגע, הפסקנו את מקסיכת הדשא, ואז ב-2000 נפגשנו באינטיפאדה שגבתה נדמה לי 1,400 הרוגים ישראלים, אזרחי ישראל בתל אביב, בירושלים. ואני גם זוכר את הפסיכולוגיה לפחות כאזרח ישראלי. ב-2001, 2002, הכניסה הפוטנציאלית העתידית לשכם, לרמאללה, לג'נין, היה נראה עבור אזרחי ישראל כאיזה אסון, איזה אלפי הרוגים יהיו. אני זוכר את הפסיכולוגיה, אני לא יודע, בצבא, אני לא הייתי אז בצבא, חייתי בניו יורק באותה תקופה, באתי לעשות את המילואים פעמיים, גם באינטיפאדה וגם בחומת מגן. אבל אז יצאנו לחומת מגן, פעולה אגרסיבית מאוד, שבעצם השתלטנו מחדש על כל השטחים ביהודה ושומרון, ותוך שנה שנתיים ביססנו את אותו אמצעי של מקסיכת דשא. מקסיכת דשא זה לא לתת לטרור להתרומם. וביססנו תשתיות וראינו צניחה בטרור. נדמה לי שהצניחה קדמה, אם מסתכלים בדיוק על פריסת הגדר, כי אפשר להגיד זה גדר המערכת, אבל נדמה לי שהצניחה בוגי, נכון, החלה בעקבות ההשתלטות מחדש ולא בגלל הגדר. הגדר יש לה תועלת מסוימת, אבל רק מסוימת. בסופו של דבר, אם בצד השני יש לך התלקחות, גדר לא יכולה לעצור את הכל. ולמעשה ביהודה ושומרון זה החזית היחידה היום שאנחנו במגע רציף בשיטת המקסיכת דשא, וכתוצאה מכך יהודה ושומרון זה החזית הכי שקטה של מדינת ישראל באופן פרדוקסלי. מיהודה ושומרון לא יורים עלינו, לא ירו עלינו מרגמה אחת,
יהודה ושומרון לא חפרו אלינו מנהרה אחת, לעומת כל שאר החזיתות. וזה מוביל אותנו לעזה. בעזה היו שני מהלכי התנתקות, ההתנתקות הראשונה ב-93, 4, 5, במסגרת אוסלו, יצאנו ממרכזי הערים, והמהלך השני זה ההתנתקות עצמה, שהייתה אמורה אליבא מנהיגי המדינה דאז להביא לנו ביטחון. ואני חושב שעזה יותר מכל דוגמה מבהירה בצורה הכי חדה לעם ישראל, לעולם, את המחיר. ניתקנו מגע מעזה, ובעזה צמחה לנו מפלצת, כרגע עדיין מפלצת קטנה. אני לא רואה בעזה, בחמאס, איום אסטרטגי, אני כן רואה בחיזבאללה איום אסטרטגי, לא קיומי, אבל אסטרטגי. עזה זה איום. אבל אם ננתק מגע, ובעצם נגיד שקט תמורת שקט, זה כל מה שאני רוצה, וזה עכשיו מביא אותנו לליבת המחלוקת, שכביכול יש אסכולה שאומרת שקט תמורת שקט, אסכולה אצלנו, וזה מאוד מפתה, כי כולנו רוצים שיהיה שקט לכפר עזה, לנתיב העשרה, לסדירות, לנירוז, נירם, אבל מה המחיר? והמחיר זה התפתחות האיום, ונפגוש את האיום עוד שנתיים, שלוש, בסדר גודל יותר גדול. זאת אומרת, דמיינו את עצמנו בשנת 2021 באימות, כשלחמאס יש 50,000 רקטות שיודעות חסות את פני ישראל. אתם מבינים שזה נראה מאוד מאוד שונה מחמאס היום, שהוא מאוד חלש. יש מחירים מאוד כבדים לכל גישה. לכן, זה בעצם ליבת האסכולות השונות ששוררות. אני אגיד עוד משפט מאוד מאוד חשוב על הקשר בין חיים אזרחיים לבין הגנה כנגד טרור. ציפי לבני מרבה לומר, במיוחד בזמן האחרון, שהמתנחלים הם נטל הטרור. סליחה, הם נטל על מערכת הביטחון. ציפי לבני מרבה בזמן האחרון לומר ש500,000 מתיישבים ביהודה ושומרון הם נטל ביטחוני. היא צודקת טקטית והיא טועה אסטרטגית. טקטית זה נכון. אם יש יישוב שנקרא אופרה או בית אל או אלון מורה, מישהו צריך להגן על זה. זה חיילים, צריכים שם חיילים, צריכים ג'יפים, צריכים מערכת ביטחונית, ואם הם לא יהיו שם, לא יצטרכו להגן עליהם. אז טקטית היא צודקת, אסטרטגית היא טועה בגדול. כי אסטרטגית אין קיום לאורך זמן של כוחות צבא ביהודה ושומרון בלי קיום אזרחי, בלי זרימת החיים היומיומית של חצי מיליון אזרחים שנוסעים בכבישים, שקופים בעצם על צה"ל להגן עליהם, אין לך צה"ל. אתה תוכל להחזיק שנה, שנתיים, אחרי שלוש שנים, יקומו ארבע אמהות, יהיה לחץ ציבורי, מה אנחנו עושים שם, אין כלום, בואו נצא. זה יקרה כי זה קרה. ולכן האמת היא שחצי מיליון אזרחי ישראל שגרים ביהודה ושומרון הם נכס ביטחוני יסודי לקיום מדינת ישראל ולביטחון כלל אזרחי מדינת ישראל. מי שחי באלון מורה מגן על מי שחי בתל אביב כעובדה. אם הוא לא יהיה באלון מורה, לא יהיה לנו צבא באלון מורה, אנחנו ננתק מגע והמורסת הטרור החמאסית תצמח. משפט אחרון. מכוח, דיברנו על שתי הגישות, יש לזה גם היבט של רוח לחימה. ופה ייתכן שידידי בוגי חלוק עליי, אבל אני אציג את איך אני רואה את זה. וזה בצוק איתן, אני חושב שבעצם מה שעמד תוך מאחורי הרילקטנס, חוסר הרצון המובהק להיכנס ולהשמיד את אותם מנהרות, זה קצת דומה למה ששוב לדעתי, ואין לי שום הוכחה, אמרתי,
עבר על רבין, איזשהו חוסר אמון מסוים של עצמנו בנו, ביכולת שלנו לקבוע מטרה, לעמוד בה. ואני מזהה לאורך השנים שהביטחון שנמצא, הביטחון העצמי שנמצא בלבבות הקברניטים, הוא מהותי ויסודי להצלחת המשימה ולמתן ביטחון אמיתי לאזרחי ישראל. אסור שיתקרסם האמון שלנו ביכולת, בעיקר של כוחות היבשה בצהל, לעמוד במשימות שלהם. ובשביל זה אנחנו צריכים, עם כל התוכנית האסטרטגית של שראש הממשלה פרס לציבור, אנחנו צריכים לא לשכוח, במקביל להגנה ורקטות ושכבות כאלה ואחרות, כיפת ברזל ומה לא, אנחנו צריכים יכולת מחץ של כוחות היבשה מול כל איום, כי בסופו של דבר רק כוחות יבשה עוצמתיים באמת באמת יוכלו בסיטואציות מסוימות להביא לנו את ההישג. אני רוצה מכאן להודות לכל האורחים מכל העולם. We all have a joint mission to fight terror. The bottom line of everything I talked about is that the ultimate battle for terror and the ultimate way to defeat terror is to meet the terrorist at 3 a.m. in his bedroom and not at 9 a.m. at the train station when he blows up. That's the gist of what we're saying. And that bedroom might not necessarily be within your state. It might be in the homeland of that terrorist. We have to go and fight them where they begin to grow, where they begin to thrive. Toda rabba. Thank you very much.